פרק ט. ויברך אלוהים את נוח ואת בניו, ויאמר להם, פרו ורבו ומילאו את הארץ, ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ, ועל כל עוף השמיים, בכל אשר תרמוס האדמה, ובכל דגי הים, בידיכם ניתנו. כל רמס אשר הוא חי, לכם יהיה לאוכלה, כירק עשב נתתי לכם את כל. אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו, ואך את דמכם לנפשותיכם אדרוש, מיד כל חיה אדרשנו, ומיד האדם, מיד איש אחיו, אדרוש את נפש האדם. שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. ואתם פרו ורבו שרצו בארץ ורבו בה. ויאמר אלוהים אל נוח ואל בניו איתו לאמור, ואני הנני מקים את בריתי איתכם ואת זרעכם אחריכם, ואת כל נפש החיה אשר איתכם, בעוף, בבהמה ובכל חיית הארץ איתכם, מכל יוצאי התיבה לכל חיית הארץ. והקימותי את בריתי איתכם, ולא ייכרת כל בשר עוד ממי המבול, ולא יהיה עוד מבול לשחט הארץ. ויאמר אלוהים, זאת אות הברית אשר אני נותן ביני וביניכם, ובין כל נפש חיה אשר איתכם לדורות עולם. את קשתי נתתי בענן, והייתה לאות ברית ביני ובין הארץ. והיה בענני ענן על הארץ, ונראתה הקשת בענן, וזכרתי את בריתי אשר ביני וביניכם, ובין כל נפש חיה בכל בשר, ולא יהיה עוד המים למבול לשחט כל בשר. והייתה הקשת בענן, וראיתיה לזכור ברית עולם, בין אלוהים ובין כל נפש חיה בכל בשר אשר על הארץ. ויאמר אלוהים אל נוח, זאת אות הברית אשר הקימותי ביני ובין כל בשר אשר על הארץ. ויהיו בני נוח היוצאים מן התיבה שם וחם ויפת, וחם הוא אבי כנען. שלושה אלה בני נוח, ומאלה נפצה כל הארץ. ויחל נוח איש האדמה, ויטע כרם, וישת מן היין וישקר, ויתגל בתוך אוהלו. וירחם אבי כנען את ערוות אביו, ויגד לשני אחיו בחוץ. ויקח שם ויפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית, ויחסו את ערוות אביהם, ופניהם אחורנית, וערוות אביהם לא ראו. ויקץ נוח מיינו, וידע את כל אשר עשה לו בנו הקטן, ויאמר, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. ויאמר, ברוך אדוני אלוהי שם, ויהי כנען עבד למו. יפת אלוהים ליפת, וישכון באוהלי שם, ויהי כנען עבד למו. ויחי נוח אחר המבול 350 שנה, ויהי כל ימי נוח 950 שנה וימות.